הנסיעה אצלי זה נסיעה פוליטית. אין נסיעה בלי שיחה פוליטית. מי פותח, אתה או אני? אני. אני היוזם, אני מדרבן, אני דוחף לשמוע מה אומרים, מה חושבים האנשים. C'est vrai, une conversation avec un chauffeur de taxi est chose courante. Mais avec Lévi, c'est une toute autre histoire. Ces jours-ci, le chauffeur de taxi le plus connu de Jérusalem fait des heures sup. נגמר הסיפורים האלה, העם היום לא פרייר קובי, נגמר הסיפור. אתה שסריק אני חושב, כי אתה מזרחי, לא? הנה עמדין הממשלה הזאת שנותנת להם כסף בלי לעבוד. Il est à la fois chauffeur de taxi, sondeur indépendant, et en plus, il a un pays à diriger. גם אני גדלתי ואני מזרחי, אז מה, אני מתאים להיות ראש ממשלה? להיות פה ראש ממשלה, זה לא דבר פשוט. שאל בשבדיה, 70% מי זה ראש ממשלת ישראל יודעים. זה סימן שאנחנו מדינה קטנה, אבל מעצבה ענקית. צריך לתת צ'אנס, אולי לליברמן ואולי לאולמרט. Et maintenant, סגר שלי. Le grand sondage de Lévi-Lévi pour les élections 2006. קדימה. לא, אני יכול אפילו להסתכן ולהגיד, הוא יביא 40. ליכוד. ליכוד, 12-13 גג. מה זה ליכוד? נשאר ליכוד? עבודה. עבודה יכולה להביא להערכתי עד 17 מנדטים, לא יותר. ליברמן 30-40, אה? ליברמן יביא, אני מאחל לו שיביא 15, אבל דעתי יביא 12-13. ש"ס? אני מאמין שהם יביאו בסוף 8, כי הם גם כן עובדים על המסכנים. מרץ? וואלה, אני בשמאל לא מתעניין, כי אני יודע שיוסי ביילין עם מרץ שלו לא יעבור את החמישה. ואנחנו נראה אחר כך אם אני צודק או לא. Effectivement, nous devrons attendre les résultats finaux. Mais ce chauffeur de taxi, il faut l'admettre, connaît très bien la route qui mène à la Knesset.